שלום, צופים יקרים, כמדי חודש אנו מביאים לכם מגזין חדש, ולכתבה הראשונה. והפעם נתענג עם שירו של הזמר הצרפתי שארלס טרנט, בשירו על הים, למר. הנה. La mer qu'on voit danser le long des clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ces blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur pour la vie. La mer qu'on va danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer au ciel d'été confond ces blancs moutons avec les anges si purs. La mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, des grands roseaux mouillés. Voyez, des oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer, elle les a bercés le long des golfes clairs. לזכרו של מתי כספי, כתבנו יצר סרט אנימציה לשירו הנחליאלי. שרב כבד בחוץ, וכאן יושב אני, והוא עומד ליד צלולית, נראה קצת עצבני. אני קורא לו ציף ציף ציף, מביט אל תוך עיניו, והוא עושה תנועות חדות בראש ובזנב. נחליאלי, נחליאלי, נחלי, נחליאלי, זה נחליאלי, זה נחליאלי, אלי מול חלוני. נחליאלי, נחליאלי, נחלי, נחליאלי, מול נחליאלי, מול נחליאלי, אלי מול חלוני. אני מניח פירורים על עדן החלון ומחכה ומתחבא מאחורי וילון ומתקרב בסיבובים ודלוגים קטנים אבל פתאום הוא מתחרט ואף אל השכנים נחליאלי, נחליאלי, נחלי, נחליאלי זה נחליאלי, זה נחליאלי, אלי את חלוני נחליאלי, נחליאלי, נחלי, נחליאלי זה נחליאלי, זה נחליאלי, אלי את חלוני לילה לילה, לילה לילה, לילה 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 לילה, לילה לילה
עליללה, עליללה, עליללה. אני צועק לו מנובל, חזור אתה תזכור. פתאום שוכח לגמרי, שהוא בכלל ציפור. הוא לא רוצה להתיידד, כן זהו המצב. הוא בא רק להודיע לי שעוד מעט כבר סתיו. נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי, נחלי אלי. ברח לי אלי, ברח לו אלי, אלי מחלוני. נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי, נחלי אלי. ברח לי אלי, ברח לו אלי, אלי מחלוני. לילה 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 עליללה, עליללה. יוסף ומשחק קלפים בערב יום סתווי, והיא עומדת במעגל ומביטה סביבי. אני כאילו לא מרגיש, אך רק עושה את עצמי. לא, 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 לא יכול למצוא את מקומי. נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי, נחלי אלי. ואין לי אלי, ואין לו אותה, ולא נחלי אלי. נחלי אלי, נחלי אלי, נחלי, נחלי אלי. ואין לי אלי, ואין לו אותה, ולא נחלי אלי. לילה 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 עליללה, עליללה, עליללה. לחללה, סטרננה, מחלליללה, עליללה. יופ. ועוד סרט אנימציה, החגב והנמלה, שהולחן על ידי מתי כספי, למילותיו של איוון קרילוב, להנאתכם. בקיץ חם, בצל ענף, חגב יושב לו מנומנם. תחתיו, בהמולה גדולה, גדוד של נמלים עוסק בעבודה. לקן אוספים ומביאים גרגירים וזרעונים, ואת הבא ליד מביאים אותו מיד. וכך כל החבורה, בשבעה ובשמחה, ממלאים המחסנים שבקן הנמלים. מה לך נמלה פתיה, מראים חגב על נמלה? הרי מוטב בחום היום בצל לנוח ולחלום. אבל בעוד תחתיו נמשכת המולה בלתי נפסקת, החגב עוצם עיניו לסיאסטה ממושכת. ועובר לו כך היום, ועוברים גם עוד יומיים, וחולף לו השבוע, וחולפים להם חודשיים. חום היום יורד פוחת, וקודרים להם שמיים, לחגב הקור עכשיו חודר לעבריו. נמכרים אבים קולחים, רקים ורעמים, לחגב בצית רעב, כי אין כבר גרגירים. ודבר מזון חסר, הכל כבר נעלם, וגם אין מסתור מפני ברד וקור. מהר חגב רעב, אל כן הנמלה, ועל דלתה דפק, ביקש את עזרתה. לנמלה יש לב רחב, לעזור תמיד תסכים, אבל לחגב בטלן מפנה היא את הגב. בסיפורנו זה יש מוסר השכל, אותו לפני דורות סיפרו לנו חז"ל. לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה ולמד, ואל תשב בצד, ואל תלך בתל. כל השבוע הוא זמן לטרחה, להכין ארוחה לשבת, ומי שטרח בערב שבת, בשבת יאכל לשובעה. הבנייה באשדוד קיבלה תאוצה בשנים האחרונות. הנה חלק מהפרויקטים.
זוהי אשדוד משנת 1956, וזהו רחוב הראשונים בבנייה. בכתבה זו אראה לכם מספר בניינים יפים שיש בעיר התוססת הזו. ונתחיל עם משכן לאומנויות הבמה. מהי אשדוד? אשדוד היא עיר של אנשים עם לב חם. אשדוד היא אנשים שאוהבים אומנות, אבל אשדוד היא עיר גם של טבע, של ים ושל עננים ושל חולות, עיר שיש בה משהו מיוחד. ואז תוך כדי הליכה הסתכלתי והרמתי צדפה. ואמרתי, כן, זה אשדוד, והרמתי עוד צדפה. והסתכלתי ואמרתי לקדוש ברוך הוא תודה רבה, משום ששתי הצדפות האלה זה הבניין. האדריכל חיים דותן היה בתחילת דרכו עם המשכן לאומנויות הבמה. היום נבחר לבנות את גשר הזכוכית הארוך והגבוה בעולם. שדרות מנחם בגין הוא מהשדרות או הרחוב הראשי של אשדוד המוביל מאיילון דרום ועד לים התיכון. לאורך עורק התנועה הראשי הזה ממוקמות שכונות מגורים, וככל שאנחנו מתקרבים יותר ויותר לקראת מרכז העיר, הבנייה נעשית יותר ויותר גבוהה, עד שאנחנו מגיעים למרכז הסיטי. אבל רוחב הרחוב הראשי הנפלא הזה הוא בסביבות 40 מטר בקירוב. השימוש בחומרים נעשה כאן באמצעות ציפוי של קרמיקה וזכוכית, זכוכית כחולה שמדברת או מתייחסת לשמיים. הכוונה הייתה ליצור בניין שהאלמנט הצבע בו הוא אלמנט של זכוכית ולא קרמיקה, על מנת ליצור ייחוד שלא משתנה עם הזמן. כאן יש מבט יפה אל הבניינים של מרכז צימר ושומי הסיטי. בצד ימין כאן אנחנו רואים פרויקט מאוד מאוד ייחודי, אף על פי שהוא מאוד מאוד שקט ועומד ככה בצד. פרויקט שתוכנן והבנייה הושלמה ב-1993, בתקופה שהיה גל העלייה הגדול מברית המועצות. זה פרויקט שמבחוץ, כמו שאמרתי, נראה שקט, מצופה באבן, בלי מרפסות, על מנת לשמור על הניקיון של הבניין לאורך השנים, בלי להרוס אותו ולהוסיף לו תוספות בנייה. מהנדס העיר, בשיחה עם העיתונאי יהודה נחשון ז"ל, מציג לנו את מדרחוב הנביאים. יהודה, בוקר טוב. בוקר טוב, מהנדס העיר. בוקר טוב. אנחנו יודעים על הפרויקט הזה, המדרחוב הנביאים הזה. אתה היית מעורב בבנייה של המקום הזה? כן, אני זוכר את ההתחלת של שנות ה-90, כאשר הגל הגדול של עליית מברית המועצות היה כבר בדרך לישראל, והמדינה והממשלה חיפשו איפה לבנות שיכונים לעולים, ומצאו ברובע י"ג קרקע פוריה לפרויקטים חדשים. והיינו מעורבים וגם בריב עם הממשלה, כי הם רצו לבנות פה שיכון לעולים עם דירות קטנות של 45 מטר, בארכיטקטורה מתועסת ודי סטנדרטית. והצלחנו גם לעמוד על המשמר בין כל האדריכלים ולגרום לארכיטקטורה די מכובדת, כמו הדוגמה של... זה דבר מקסים. כן, הוא גם מתפקד יפה, הוא מהווה את המרכז המסחרי וכמעט הקהילתי, הייתי אומר, של השכונה. כן, זה ממש... ועובד מאוד יפה. פרויקט עם הרבה נשמה, אף על פי שהבניינים מאוד מאוד פשוטים, כלכליים, משום שתוכננו לעולים חדשים בעלויות מאוד מאוד נמוכות, של כ-$420-430 למטר, זו עלות מאוד מאוד נמוכה לבניין תעשייתי. אבל יש לה פרויקט נשמה, והנשמה שלו היא בעצם הכיכר עצמה, היא כיכר
ירוקה, שבה כל התושבים של אותם 332 יחידות דיור יורדים בבוקר או בערב, הסבא והילד, ומדברים. זה מקום ציבורי יפה, ועד כמה שאני יודע, כמעט שבפרויקט הזה אין דירות למכירה. הנה אנחנו בחוף הקשתות. יפה כאן. איך, יפה מאוד, איך החל הפרויקט הזה בכלל? אני זוכר, תראה, מדובר פה, יש פה 3 מגרשים שונים, בבעלויות שונות, ולמזלנו הרב, גם שם, בתחילת שנות ה-90, באו כמעט ביחד, כל אחד לחוט עם הפרויקט שלו, שלא היה קשר בכלל ביניהם. אז הצלחנו לעצור את כולם. היזמים שרצו לבנות פה. נכון, אז הצלחנו לעצור את כולם, והצענו להם לקחת אדריכל אחד, שיטפל בבינוי הזה, והיום הוא נראה קומפלקס אחד גדול, שאתה לא יודע להבדיל איפה הבעלויות מתחילות ומסתיימות. ריכוז של התרבות המודרנית בעיר אשדוד. ישנה כאן המוזיאום העירוני, וישנה כאן פירמידה מזכוכית. את כל הפרויקט הזה כאן תכנן משה לופינפלד. הפירמידה היא מסמלת יותר מהכל את המודרניות, הארכיטקטורה המודרנית של העיר. פה יש אדריכלות בעלמא, הייתי אומר, בטונים. הרי הרבה אנשים אומרים שאנחנו עושים רק בטונים בעיר. אלה בטונים שעוטפים נשמה, תרבות, זה אדריכלות בעלמא, שבסמל הזה של הפירמידה בזכוכית אנחנו מסמלים, פה קורה משהו אחר. הגענו ממרכז אומנויות לאחד המקומות, אחד המבנים הכי יפים באשדוד, שנקרא, בבקשה, לממוניה. ומה אתה יכול לספר לנו עליו? לממוניה זה, קודם כל, כמו שאמרת, מקום יפה. זה אחד מהמבנים שמהווים איזה נקודת חם על חוף הים של אשדוד. בעצם זה מבנה שמנסה להעתיק אחד מארמונות המלך במרוקו. הביאו את הרעיון הזה. די הצליחו במראה החיצוני, בעיצוב. את הבנאים, את האומנים שעשו את כל עבודות הגבס האלה שאתה רואה פה, וגם בפנים יש עריכי קרמיקה נהדרים, כל זה, גם העובדים וגם החומרים, הובאו ממרוקו. נכון, נכון. עבודות הגבס נעשו על ידי אנשים מומחים באומנות המרוקאית. גם בלובי בפנים יש הרבה עבודות גבס על התקרה, ולקח להם הרבה זמן לעשות את כל המולדור הזאת, והאמת היא שהם די הצליחו. הנה, ביקרנו בכמה אתרים מאוד יפים פה בעיר שבחרנו אותם. ממך רצינו לשמוע מה עוד מתכננים פה, איזה מבנים או אתרים או מקומות שאפשר יהיה ליהנות פה באשדוד. אנחנו הולכים בעזרת השם לסיים את היכל התרבות. והנה בית החולים אסותא שקם לו בחולות, ואחריו, אני מקווה, תיבנה האוניברסיטה. ליד תחנת הדלק תקום האוניברסיטה של אשדוד, אשר תוכננה. אנחנו רואים כאן את הגבעות הגבוהות האלה שהן בסביבות 6 מטר, 7 מטר מעל פני הכביש. הבניינים הראשונים של האוניברסיטה יקומו על גבעת החול הזאת. בניינים עתידניים, אבל הם מדברים על שקט, שיהיו מצופים באבן, וידברו אחד עם השני, וייצרו שפה, עוד פעם, המילה היא שפה אדריכלית חדשה, וזה יהיה פרויקט בעזרת השם שיהיה אחת מגבולות הכותרת של העיר אשדוד, מרכז משיכה לתיירים, מרכז משיכה לסטודנטים שיבואו ללמוד בו. שוב, אווירה מאוד מאוד שקטה, טבעית, טבע, אהבה, כבוד לבן אדם. זוהי אשדוד, שתחילתה כעיירת עולים, והיום יש בה 215,000 תושבים.
ברחבת משכן אומנויות הבמה באשדוד מתקיים מדי פעם יריד אומנים, דוכני רחוב ופסטיבלים. הנה. בכל ימי שישי מתקיים ברחבת המשכן לאומנויות הבמה שוק. הצוגות מאוד מגוונות, החל מחפצי אומנות וכלה באוכל, איך לא. מתקליטים, עריכי נגן, עד ספרים ישנים ומשחקי הרכבה. הנה קמצוץ מהמוצגים. בוקר טוב, ברוכים הבאים ליריד באשדוד, מוזמנים לבקר, יש פה יריד מקסים, מגוון, אומנות, אספנות, אוכל, כל מה שבא לכם ויותר מזה. אז יאללה, צאו מהבית, יום יפה היום. איזה דברים יפים. בוקר טוב, שמי מירית סופר, אני מעצבת תכשיטים, לחברה שלי קוראים טויה. אני מודה לכם על ההזדמנות להגיע לכאן ולהציג את התכשיטים שלי. אני אשמח שתבואו, ליהנות, להתאוורר ותמיד להיות יפות. שתהיה לכם שבת שלום. שמי אריק, הגעתי לכאן יחד עם אשתי איילה מיבנה. אנחנו מגיעים לאשדוד כמעט כל שבוע, לחוף הים, לאכול בבתי קפה, להסתובב. עכשיו קראנו את הפרסום על האירוע הזה והגענו לפה לבקר, להתרשם. ומה ההתרשמות הראשונית שלך? אנחנו בדיוק קראנו, חזרנו מאוסטריה ושם יש שוק גדול שנקרא נש מרקט. אמרנו הנה הגענו לנש מרקט, בקטן. החברים מתבקשים לחדר האוכל. זה קורה. ואז כל הדלתות נפתחו, והמוני אנשים יצאו החוצה ודהרו אל חדר האוכל וצעקו, היי! אוכל! קדימה אוכל! אוכל! קדימה אוכל! לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל! קדימה אוכל! וחברה שרה שאלה, מה תאכלו לארוחת הצהריים, חברים? אז אני שאלתי אותה, מה יש לך? והיא אמרה, מה יש לי? ישנו מיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאטת צנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים, ונשארה עגבנייה ממחירת סוף העונה. חלב, קפה, קקאו וכוס תה. איך הדברים מוצאים חן בעיניך? מאוד. בפרט שאני מסתכל לאלה, כן, טלסקופ. ולזה, ולמצלמה הזאת הקטנה. זה מראה יפה. כן.
צבעוני. עדיין מוקדם, אבל נראה כיפי. יפה. תודה רבה. זהו, תם המגזין להפעם. מאוד מקווים שנהנתם. נתראה במגזין הבא. להתראות.